אצלנו בקריית מלאכי יש אלפי רגעים טובים. כל מה שצריך לעשות זה להתבונן. אני אוהב לרכוב על אופניים בשבת עם אמא ולהסתכל על פריחת הפרחים בגנים. זה לראות את הספרייה בבית ספר האחים שהוקמה על ידי הבוגרים של בית הספר. רגע טוב בשבילי זה ללכת לבריכה העירונית עם המשפחה. הרגע הטוב שלי הוא שהקבוצה שלנו זכתה במקום ראשון בכדורגל. זה לראות את יריד ההשכלה במרכז הצעירים. מאות צעירים באים לחפש הזדמנויות לימודים. אתה יכול להיעדר מהמכולת השכונתית איזה 3 שבועות, ואז כשתגיע ישאלו אותך, לא היית פה הרבה זמן, נכון? מיזם 1000 רגעים מבית פורום החינוך של קריית מלאכי מזמין אתכם להשתתף בפרויקט הגדול שלנו, פרויקט איסוף ותיעוד הרגעים הטובים שלנו. אז מה עושים? חושבים, נזכרים, אוספים חברים, לוקחים מצלמה או נייר או מחשב ויוצאים לחפש את הרגעים הטובים של קריית מלאכי. ברגע שמזהים רגע כזה, רגע ייחודי שמצביע על הטוב שבעיר שלי ושלך ובאנשים שלה, דואגים לתעד את הרגע, בסרטון, בהקלטה, בשיר, בציור, בסיפור או בכל דרך יצירתית אחר. ויש לנו גם יעד עירוני, להגיע לפחות ל1000 רגעים טובים שאספנו במהלך שבוע אחד. את הרגעים כדאי להתחיל לאסוף כבר מעכשיו, אבל לשלוח בסוף חודש מאי לאתר 1000 רגעים. את תשלחי ואתה תשלח, ההורים ישלחו, החברים, המורים, המוכרים בחנויות, העובדים בעירייה, כי קריית מלאכי זה העסק של כולנו.